היי, שלום לכם וברוכים הבאים. היום אני שמח להכין מתכון של עוף עם רוטב צ'ילי, סילן ורוטב סויה. סך הכל שלושה מרכיבים והעוף יוצא אסיסי, נפלא, טעים, צבעוני, בדיוק מה שאנחנו רוצים. אז בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז אני מכין את הרוטב. לתוך קערה קטנה אני שופך חצי כוס של רוטב צ'ילי מתוק. ברקע הדלקתי תנור ל-180 מעלות. סך הכל שלושה מרכיבים ברוטב. רוטב סויה, 2-3 כפות. נשים 3. סילן. שתי כפות. אחת, שתיים. אתם יודעים מה? נוסיף עוד מרכיב אחד. נוסיף גם שום. נוסיף כפית אחת של שום קטוש, כפית קדושה. וזהו, אלה כל המרכיבים שלנו. עכשיו אני מערבב אותם יחד עד שהם מתמזגים. כאן יש לי 6 חלקי עוף, ירחיים, ואני פשוט שופך עליהם את הרוטב. ומעשה היטב עם הידיים. אפשר להשאיר את זה לכמה שעות על מנת שהם יספגו את הטעמים, אבל אם אין לכם זמן, אפילו כמה דקות יספיקו. אוקיי. כעת אני פשוט שופך אותם לתוך תבנית פיירקס, שמתי על הנייר אפייה. סדר יפה, לא משנה על איזה צד. אחרי זה אפשר להפוך אותם, ואני יוצא את השאריות של הרוטב על העוף. אגב, אפשר גם במצב הזה להשאיר את העוף לשהייה, לא בקערה, איך שנוח לכם. מכסה עכשיו עם עוד נייר אפייה מלמעלה, מה שמצמיד אותו לעוף, ועליו נייר כסף. וכל זה נכנס לתנור, חיממתי מראש ל-180 מעלות למשך כשעה ורבע, ואחר כך נמשיך. אוקיי, אז לאחר עוד רבע שעה בתנור העוף קיבל צבע זהוב ויפה, וכעת הוא מוכן לאכילה. אז הנה לכם מתכון קליל לעוף עם סילן וסויה ורוטב צ'ילי מתוק. תתענגו עליו, ותודה רבה לכם על הצפייה, וכמובן שנשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.